דבר שהוא חלבי, היום אנשים כל דבר באים ומחמירים 6 שעות, אנחנו נראה שזה לא בדיוק כך, כדי שבאמת נעמוד על עיקרי הדינים. הדברים שאנחנו מדברים מופיעים בשולחן ערוך יורה דעה סימן פייטט. זמן, למה אנחנו אכלנו בשרי, אנחנו צריכים להמתין זמן כדי לאכול חלבי, מה הסיבה, מה הטעם? התורה אומרת לא תבשל גדי בחלב עמו. למה? כי זה אכזריות, ולא די שיש איסור רק בבישול, יש איסור באכילה, ויש איסור בהנאה. השאלה, כאשר אכלנו בשרי, ממה אתה חושש? זה לא ביחד עם חלב. חכמים הרחיקו אותנו מאיסור של לאכול בשר בחלב יחד, ועשו חשבון כתוצאה ממה שאני אוכל דבר בשרי, אם זה בשר, לא משנה בשר בקר, לא משנה בשר עוף, על ידי הלעיסה, חוטי הבשר נתקעים בין השיניים. כמו שאנחנו רואים לגבי אישה שטובלת, שבאותו היום לא תאכל בשר, למה? כי נתקע בין השיניים אותן רצועות בשר. נו, ואז מה? ואז מה יקרה? ואם אני עכשיו תכף ומיד אשתה חלב, ייצאו אותן חוטים, ונמצאתי אוכל בשר בחלב. אז כעבור 6 שעות, יש שני טעמים בראשונים, טעם אחד, היות וכעבור 6 שעות, אומר הרמב״ם, הטעם נעשה פגום, זה כבר לכלוך, פרש, זה שום דבר, ולכן אם אכלתי בשרי, וכעבור 6 שעות, גם אם נמצאתי בולע בשר יחד עם החלב שאני אוכל, אם הדבר החלבי, שאנחנו אומרים חלב, זה לאו דווקא, הוא עד עם שאר מוצרי חלב, אז אין עם זה שום בעיה. כי זה שום דבר, כמו שאמרנו. ודרך אגב, יש הרבה ששואלים, בתוך 6 שעות נתקע להם משהו בין השיניים, והם בלעו את אותו משהו. האם הם צריכים למנות שוב 6 שעות? להלכה לא. הרב כנסת הגדולה ועוד, להלכה לא צריך להמתין עוד הפעם 6 שעות, וזה בסדר גמור. ככה הוא כותב שזה המנהג, מאוד מעניין, אבל לא ראינו אף אחד שהוא חושש לדבר הזה. יש עוד טעם, כעבור 6 שעות, זה זמן של עיכול הבשר. זאת אומרת, אדם מתעכל במעב הבשר עד 6 שעות, ולכן כעבור 6 שעות אין שום בעיה שהוא יאכל מאכלי חלב, זה הסיבה שאנחנו ממתינים. מה נפקא מינה בין שני הטעמים? אדם שבלה בשר ולא לעס אותו. או אדם שלעס ולא בלה, כמו אישה שלועסת בשר לתינוק, והיא לא בולעת, היא לא רוצה בדבר הזה, ההלכה שהיא לא, שצריך להמתין 6 שעות. למה? כי יש לנו פה רצועות בשר בין השיניים, זה לא משנה אם היא בלעה או לא בלעה, לא משנה אם היא רק בלעה ולא לעשה, מרן השולחן ערוך החמיר את שני הטעמים, ולכן אדם, חוץ מכבודכם, שאכל, ותכף הוא מיד הוא עיקי, אגם שאין לו פה עיכול, אין לו פה עניין של עיכול, הוא הוציא את כל הבשר שהוא אכל, יש לו פה בין השיניים. אדם שאכל לעס וצחצח את שיניו, או עם חוט דנטלי וכל כיוצא בזה, כסמי שיניים, הדין הוא שהוא צריך להמתין 6 שעות. הרבה פעמים אנחנו נשאלים, אישה במטבח, יום שישי, רוצה לטעום האם המרק יצא מלוח, מתוק, חריף וכל כיוצא בזה. היא תואמת מעט. האם היא צריכה להמתין 6 שעות? ההלכה היא לא. למה לא? כי היא לא אכלה פה. אבל תפשיל של בשר, עוד מעט נדבר על זה, זה לא תפשיל של בשר בכלל. ולכן היא יכולה ללחלך בפה, לטעום עם מה חסר לזה, לא צריך לברך, וזה לא שמי אכילה. ולכן לא צריך להמתין על זה 6 שעות. אפילו שהיא בולעת. אדם שגם מיקי וגם עשה עם חודנטלי. מעיקר הדין, לא צריך 6 שעות. לא צריך, מסכן. לא צריך, דין חולה, מספיק לו שעה, עוד מעט נדבר על זה, נדבר על קטנים, נדבר על נשים מעוברות, יולדות וכל כך יוצא בזה. אני חייב לומר... לא, לא, בן אדם בלה. כן. בלה ואיקי, אבל הוא לעס? בלה. בלי לילוס, ואיקי, אז... מעיקר הדין לא צריך 6 שעות. אני לא יודע מה זה עיקר. כן, לא צריך 6 שעות, בוא נקרא לזה. לא צריך 6 שעות. לא צריך. אבל בסדר. כי אני אגיד לך מה הבעיה. למה אני אומר את זה באיסוס?
הוא לא, לא פלט את הכל. אדם לפעמים יש לו מיצה קיבה, וחלק כבר הספיקו להתעכל יותר, וחלק פחות, וזה לא הכל, כמו שאומרים. טוב, בכל אופן, אישה שתואמת, לא מהבשר, לא מהעוף, מהמרק, היא לא צריכה שש שעות. אני אסביר לאנשים ששומעים אותנו. יש מושג שנקרא תבשיל של בשר. מה זה תבשיל של בשר? אני מכין סיר צ'ונט. אני מכין בשר מרק. מרק, סליחה, מכין מרק. בתוך המרק יש עוף. או בשר. אני שותה רק את המים צלולים. אני תואם מהתפוח אדמה של הצ'ונט. האם אני בשרי? האם הלילה המתין שש שעות? אין לי פה לא בשר בין השיניים ולא עיכול. אומר מרן השולחן ערוך בפיתת, לא צריך המתנה שש שעות. די בכינוח הידיים והדחה, לא יותר מזה. תשתה משהו, תנקה את הידיים, פעם היו אוכלים ללא סכום, וזה מספיק. אומר הרמה, נהגו להמתין כדין בשר. כמה בבשר צריך להמתין? עוד לא דיברנו. אבל מעיקר הדין, לפי מרן השולחן ערוך, צריך שש שעות. לפי הרמה מעיקר הדין, שעה ונהגו להחמיר שש. גם האשכנזים היום, וכותב השח, מי שיש בו ריח של תורה, נהגו להחמיר שש שעות. והיום כל הבני תורה פה בארץ ישראל נהגו להחמיר שש שעות. נכון, יש את ההולנדים, יש יקס, כל מיני זרמים בליטאים, יש כאלה נהגו שעה בחוץ לארץ, יש כאלה נהגים בהולנד שלוש שעות, אבל אנחנו הספרדים נוהגים שש שעות להמתין בין בשר לחלב. עוד רגע נדבר על חולים. אני רוצה רגע ברשותכם לחזור לתבשיל של בשר. אכלתי רק, שתיתי מרק, ולא נגעתי בעוף. או אכלתי, כמו שאמרנו, תפוח אדמה שהתבשל עם עוף, לא נגעתי בעוף. האם עליי להמתין שש שעות לפי השולחן ערוך? לא. לפי הרמה כן, אבל מנהג בני ספרד, כפי שמרן הבית יוסף מביא בבית יוסף, נהגו להחמיר גם בזה שש שעות. אכלת תבשיל של בשר, אחרי שתית מרק, אתה צריך להמתין שש שעות. למה? אבל לא אכלתי מהעוף, אין לי למנהג. מנהג, כותב הרב זבחי צדק, הרב כף החיים, הבן ישחי, חכם עובדיה, זה המנהג. יפה מאוד. אז למה אישה שתואמת לא צריכה להמתין? שאלה מתבקשת. א', כי היא לא ישבה לאכול, זה לא שם של אכילה, ולכן אמרתי גם ברכה לא צריך. למה ברכה לא צריך? מרן בהלכות תענית כותב שמתאמת, אינה צריכה ברכה, זה גמרה. היא לא אוכלת, היא רק שמה בקצה הלשון לדעת אם זה מלוח או מתוק. זה הכל, ודאי שלא צריך לא ברכה ולא שש שעות. יש מחלוקת אם בולע או לא במתאמת, לא? כתוב שבולע ופולט, אז בולע. צדיק, אין שום בעיה. עיקר הדין כדעת מרן, תודה רבה. עיקר הדין כדעת מרן שתפשיל לא צריך בכלל שש שעות. מרן בשולחן ערוך, נכון שבבית יוסף הוא הביא את המנהג, אבל מחילה, הוא כתב ספר הלכה. בהלכה הוא אומר לך לא צריך. נהגו, נהגו, אבל מה תכלס? שורה תחתונה, בהלכה לא צריך. יש ספר, דיברות יעקב, שהוא דיברות יעקב דהן. תמיד חכם, אברך חשוב מאוד. ולא יודע מה איתו, לא יודע, בזמנו שעוד היינו בכולל, היינו, היה מוציא ספרים אחד, והוא, דעתו הייתה שאין שום בעיה, תפשיל שבשר לא צריך למתן שש שעות, היה מנהג פה, שהמנהג מנהג, אבל כל הראשונים, הביא סוללה, כן. הוא ראש כולל. כן, לא יודע, הרבה זמן לא שמעתי ממנו, אריה, אריה כפשוטו, אבל הוא חולק על כף רחיים בן ישחי, חכם עובדיה, הוא הולך נצמד לראשונים, אני יודע אם אפשר להגיד את זה, חכם עובדיה התבטא שהוא מסוכן. אומר, תשמעו, הוא חזק, לא, הוא חזק מאוד, הוא נצמד לראשונים, ובלי כל מיני חומרות וסבלים ומנהגים, לא, מה ההלכה, מה הדין? לא משנה. אישה שתואמת, לא נחמיר עליה שש שעות, מכילה, מכל הצדדים, מכל הבחינות. גם אם אתה הולכים לפי המנהג של הרמה, מה הרמה כותב? שעה, ונהגו להחמיר כמו עיקר הדין, כמו כדין בשר. מה בבשר הוא כותב שעה, אז תחמיר עליה שעה לא יותר, אבל לא צריך להחמיר יותר מזה. אדם חולה, לא עלינו, אני לא מדבר על חולה שיש בו סכנה, חולה שאין בו סכנה, חולה שאין בו סכנה, אדם מושפז בבית החולים, יולדת, מנקת, כל כך יוצא בזה, יש להם דין של חולה, מנקת בתוך 30 יום,
מעוברת, כותב הרב סלמת חיים זוננפלד, די בהמתנה של שעה, אם היא משתוקקת, אותה מעוברת, לדבר חלבי, והיא בתוך השש שעות, ועבר בסך הכל, עברה שעה בלבד, מותר לה לאכול את החלבי. היא עכשיו מעוברת, אכלה בשרי, היא עוברת ליד חנות גלידות, היא תקף אותה, היא רוצה אפילו ביום כיפור, לא חשין לה, ואם לא, נכון הרב, מותר, לכן גם פה. היא לא מסוכנת, זה לא גדר שמסוכן, אז זה יכול להיות, לא, היא בריאה, סכנה לעובר. כן, אז אם זו סכנה, גם פחות משש, גם פחות משעה, אם לא מסוכנה, זה גם חכה יותר, לא? אני לא יודע אם זה באמת היום מה רופאים יגידו, אישה שאומרת, אני חייבת עכשיו תותים, בסדר? והיא לא תקבל תותים, מה יקרה לה? חלילה סכנה? היא תסתכן? האם אתה משווה אותה ליולדת בתוך 30 יום שבריאה מתפרקים? הגמרא אומרת עד 24 חודש, אבל לא משנה. שהיא בגדר של חז"ל קבעו, שהיא גדר שחולה שאין בו סכנה. שם היא ממש חולה שאין בו סכנה. יולדת מותר להמתנה של שעה. אבל אדם שהוא מושפז בבית החולים, חולה שאין בו סכנה, מספיק שעה. אבל, ופה אבל עם סימן קריאה, מדובר שהחלב הוא לצורך בריאות גופו. אם אדם מושפז בבית החולים וקיבל שוקולד שוויצרי, שאלו אותי היום, מעניין, כמה טלפונים על הבדת ציריך, יש בדת ציריך בשוויץ, מצוין, אבל לא משנה, קיבל שוקולד, בדת, כשר, כדת וכדין, האם הוא יכול לאכול את השוקולד הזה? אבל עברה רק שעה, שעתיים עברו, לא יותר מזה. ההלכה היא, לא, הוא לא יכול. למה הוא לא יכול? אתה אומר שהוא חולה, חולה מותר. אין אדם בריא מאושפז בבית החולים. אם הוא מאושפז מן הסתם הוא חולה, לצערנו, אולי יש, אבל לא יודע. ההלכה היא שאיתרנו לו, אבל איתרנו לו חלב לצורך בריאות גופו. אבל סתם עכשיו לכל מיני מטעמים, לא איתרנו את הדבר הזה. אז אני חוזר, גם מה שהתירו לחולה, הדין הוא שדי בהמתנה של שעה בלבד, בריא שש שעות, אין חילוק בין בשר עוף לבשר בקר, יש הרבה שחושבים, בשר בקר כן שש שעות, בשר עוף יותר קל, לא, נכון שעיקר הדין זה דורייתא וזה דרבנן, אבל לא, מרן השולחן ערוך בפיתת כותב לנו, בין בשר עוף, בין בשר בקר, אנחנו צריכים להמתין שש שעות. אם הרב עובדיה רוצה להקל, הרמב״ם כותב, צריך להמתין כשש שעות. הוא לא כותב שש שעות, ובאמת כתבו האחרונים שאם אדם המתין רוב שעה שישית, והוא חייב לצאת, זה יכול להיות חיילים בבסיס, זה יכול, הם צריכים לצאת לאיזושהי פעילות מבצעית, וכל כיוצא בזה, די ברוב שעה שישית. לא צריך זה. יש רוצו להקל גם לבחורי ישיבה. בחורי ישיבה, שעכשיו זה הסדר שלהם, זה לא מתאים בדיוק עם ארוחת צהריים. מכילה, אם בחורי ישיבה לא יחמירו, מי יחמיר? נכון? במיר מחמירים או לא מחמירים? אשכנזים עוד, אני יכול להבין אותם, אבל הספרדים בשום אופן לא. למה בשום אופן לא? כי אתה לא יכול, אתה צריך מי יקיים את השולחן ערוך אם לא הבני תורה? שמרחם עלינו. כן. אבל הוא אכל פיצה ביום שישי, אחרי צהריים. עוזר שלהם, הוא אכל פיצה. הוא פחד שהוא יישאר רעב אצלך, כנראה. כן, כן. לפי הרב אלישי, דיברתי על זה השבוע בשיעור. אדם שאכל, עוד לא דיברנו, עכשיו אנחנו מדברים אם הוא אכל בשרי ורוצה לאכול חלבי. מה הדין להפך, אם כבר הרב הזכיר? מה הדין להפך? אכל חלבי והוא רוצה לאכול בשרי. מרן השולחן ערוך לא מחלק בין גבינה קשה לגבינה רכה, לנס קפה. מרן כותב, ידיח פנה פיו ידיים, את הידיים שלו, את הפה שלו, ישתה משהו ויכול לאכול בשרי. אבל הרמ"א כותב, זה נכון בגבינה לבנה, בגבינה רכה, באשל, בקפה. אבל אם הוא אכל גבינה קשה, כמו הגבינות הקשות, הקממבר, פרמזיאן של הצרפתים, הגלגלים האלה הגדולים, שיש להם אבשלה שנתיים ושלוש שנים, שם יש שם גם עיכול וגם בשר בין השיניים. ואז מה? לפי אשכנזים צריך להמתין שש שעות כדין, כמו בבשר, עד כדי כך.
אומר הרב אלישיב, גם בגבינה צהובה, אפרופו לפיצה ששאלת, גם גבינה צהובה, הוא אכל ביום שישי סמוך לשבס פיצה, כן? ועכשיו הוא רוצה לאכול בליל שבת עוף, אם הוא אשכנזי לפי הרב אלישיב, הוא לא יכול לאכול את העוף. למה? כי אין לו פה, כי הרב אלישיב טען שגבינה צהובה של ימינו זה שש שעות. טען עליו הרב וייטמן, מתנובה, אומר שהגבינות צהובות של ימינו, ההבשלה שלהם חודש. ותגיד עד שהגיע לצרכן, עד שהיה בחנות על המדף, גג חנוק חודשיים. אבל לא שש שעות. הרי הולכים כל חודש שעה. למה שש שעות? שעה אחת מספיק. באמת הרב אשר וייס, דעתו שדי בהמתנה של שעה אחת. די בהמתנה בגבינה צהובה, היום אין לנו גבינות קשות, פה בישראל, העמק, כל אלה, אין גבינות קשות, זה לא קשה. קשה זה אלה שמגיעים מחול. הגבינות הצרפתיות יש להם תורים? כן, כן, וזה בסדר. רואים את התורים או שזה לא? לא, יש גבינות שרואים. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. יהודי שאל אותי, הוא היה בחתונה, ברוך השם, אכל כבשים, בבוקר הבשר עודנו בין שיניו, מה זאת אומרת? לא בשר באמת, טעם של הכבש יש לו בפה. האם הוא יכול לשתות נס קפה או לא? ברור ופשוט שכן, הוא יכול לשתות. למה? אבל יש לו טעם של כבש, זה לא קשור, אף אחד לא גזר על טעם. גזרו או בשר בין השיניים או עיכול, שש שעות זה השיעור שחכמים הספיק, אז גמרנו, לא צריך עכשיו לחשוש, בגלל שיש לו טעם בפה, להמתין יותר ממה שחכמים קבעו, ולכן לא צריך, לא צריך. נחזור לענייננו, ילדים קטנים, כמה זמן אנחנו נותנים להם להמתין, אכלו בשרי, כמה זמן. כשאני אומר ילדים קטנים, אני אומר לכם, פעם אישה, אומרת לה, אני רוצה לתת לה תינוקת, איך זה נקרא, מרק בשרי. נו, מה השאלה? אבל לא, נתתי לה, אני אחר כך צריכה להאכיל אותה, את המטרנה שלה, את הרבותיי. לא נאמר דין כזה על ילדים כאלה קטנים, על פעוטות. מה פתאום? עד גיל 4 אין מנתחר שמה. ברגע שהם גדלים יותר ויותר, גיל 6, 7, 8, מתחילים להבין, אז תתחיל להחמיר איתם לפי השכל שלהם, אבל גיל עד 4, אין מה להחמיר, אין מה להחמיר פה, ואתה רואה הורים שמתעקשים, הרי דין דאורייתא זה לא תבשל גדי בחלב אמו, שיתבשלו יחד, אבל כל ההרחקות האלה זה הכל דרבנן, זה בסדר גמור, אנחנו מקפידים, משתדלים, אבל לא צריך יותר ממה שזה. עד כאן ברור? עכשיו. החולה בבית חולים. כן. מה זה חירוגי? כבודו יסביר לנו. כן. נו. אז עכשיו שמו אותו בחולים, כי הרגע שלו שבורה, הוא צריך להיות מגובס יומיים. יפה. מה? יש לו דין של חולה? בוודאי, שאין בו סכנה בוודאי, ואני לא אתיר לו אחרי שש שעות. אתה יודע מה הבעיה? בבתי חולים, בחורף, מוצאים להם את הארוחה בחמש. חמש, שש כבר זהו, בשבע הולכים לישון החולים. אבל לא עברו שש שעות. אז בית החולים, בהדסה אין כרם, שערי צדק, יותר מחמירים, יש יותר את הלך הרוח של הדת. למשל, מחלקים החברות מטרנה, מחלקים חינם לאימהות, ליולדות. מה הרעיון? כדי שיתרגלו לזה וירכשו את זה. זה יכול להיות איזומיל, מטרנה, כל החברות הללו. והתקשרה אליי גברת השבוע מאשקלון, בית החולים ברזילאי. מה השאלה? היא אומרת שהיא קיבלה מטרנה כזאת, אבל הפקת חלב נוכרי. אין מהדרין. למה אין מהדרין? כי יודעים שבאזורים האלה, בבתי חולים האלה, כולם לא, זה אין ביקוש, אין דרישה למהדרין. האם היא יכולה לקחת את המטרנה, הפקת חלב נוכרי? כן, חד משמעית, כן. הבעל אברך, אמרתי, תקשיב, יש לך באזור, בקרבת מקום, סופר חרדי, משהו? מה לי לא. אמרתי, חד משמעית, יכול לסמוך, חכם עובדיה, ועוד הקלו, בהפקת חלב נוכרי, בוודאי לתינוקות, כי יש להם דין של חולה. חולה שאין בו סכנה, ויש דין של חולה, צורקי קטן, הרמה כחולה שאין בו סכנה, ולכן בוודאי שמותה. אז רגע, אז גם באורתופדיה, לא משנה, באורתופדיה, כירורגיה. צדיק שלי, אדם שהוא מאושפז, שהוא יצא משם, הוא צריך לברך הגומל? כן או לא? ודאי. מדין מה? מדין חבוש? לא. מדין מה? מדין חולה, ייסורים. מדין ייסורים, הבן אדם הזה היה בבית החולים. הרבה כדורים, להקל על הייסורים.
ורק שיתפלל שיצא משם חי. הרבה נכנסו בריאים, יצאו חולים. שלא ניפול בידיים שלהם. הזכרת את רבו אשר וייס, הזכרנו אותו, סיפר לי הנכד שלו. הוא אומר ש... מאוד מעניין. אולי סיפרתי לכם את זה, לא נראה לי. אומר שאימא שלו הייתה... הנכד סיפר. אימא שלו הייתה... היה להם סבתא, רבנית וייס. הם היו גרים באזור מחנה יהודה, עץ חיים. והייתה להם שכנה אלמנה שכל שבוע הולכת ומוכרת, כל יום, סליחה, מוכרת את ה... הייתה עושה עוגיות, עוגות. הייתה מוכרת בשכונת עץ חיים שם, ליד, בשוק, מחנה יהודה. וזה היה הפרנסה שלה, הייתה הופעה עוגות, קמה בעוד לילה, ואתה קום בעוד לילה, ותיתן את הטרף לביתה כפשוטו. אז הרבנית וייס, אימא של רב אושר וייס, הייתה מאוד רוצה לעזור לה, אז הייתה שולחת את הבת שלה, את אימא של רב אושר וייס, הייתה שולחת אותה ללכת לקנות עוגיות. פעם אחת היא הלכה וקנתה עוגיות, ישר שהרבנית וייס טעמה מהעוגיה, זה היה כאלה לרוג הלחים, אמרה לבת שלה, רוצי, תקני את כל הסחורה. רצה, קנתה את כל הסחורה, האלמנה הגיעה הביתה מוקדם, ישבה על כוס קפה, עם עוגה, פתאום היא תואמת את העוגיות שהיא עשתה, טעם מלוח מאוד, במקום סוכר היא שמה מלח. אז היא רצה לרבנית וייס, להגיד לה, זה הכל עם מלח, אמרה לה, אני יודעת. אני יודעת, אני פחדתי שאנשים לא ישימו לב, יותר לא היו באים. או היו מקים אותך, עד כדי כך. ולכן זכתה כל בני הראשי ישיבות, נכון? כל בני הראשי ישיבות. זה גדולה, עצומה. זה לא יומן, זה מה זה... אם אנחנו מדברים בפרשת השבוע על יוסף, מה זה לא לפגוע באחים שלו. זה לא נתפס, אנחנו חושבים, אבל... נותן להם את ההרגשה הכי טובה. והוא לא יהיה בקשר עם אבא שלו, הוא יכול בקלות. והוא לא ישלח כלום, כלום, כלום. שלא חלילה ייווצר מצב שהם יתביישו. אסירו כל איש מעליי שלא ייווצר מצב שהם יתביישו. הוא לא יושב עם אבא שלו ביחידות, שלא ייווצר מצב שהם יתביישו. זאת אומרת, הוא עושה הכל הכל, כדי שלא לבייש פלוני. זה לא יאומן. נחזור לענייננו. זה לגבי הדין של תפשיל של בשר. אנחנו כתבנו בספר, בספרי הכשרות למעשה, מה יהיה הדין אדם ש... בואו ניקח אחרת. לקחתי צלחת, שמתי בפנים אורז, עוף, כל דבר התבשל בנפרד. העוף התבשל בנפרד, האורז בנפרד, השועית, חיממתי את זה בצלחת. לא נוגעים זה בזה. חיממתי את זה במיקרוגל. אני אוכל מהאורז, אוכל מהתפוח אדמה, לא נוגע בעוף. האם עליי להמתין 6 שעות? מה אומר כבוד הרב? אם היו שואלים אותך בקו ההלכה הספרדי. ש... שעה, יפה מאוד. בסדר גמור, גג שעה, גג. אבל הציבור זה נראה להם חידוש. או פתאום, זה היה פה, זה היה שם, ודיברנו בזה. יש, הטוניזאים, יש להם מאכל שנקרא קוסקוס. הקוסקוס הזה שמים אותו על סיר בשרי, סיר רותח בשר, שמים עליו את הקוסקוס, והקוסקוס מתבשל מהעדים. בא בן אדם ואוכל רק את הקוסקוס. האם הוא צריך להמתין 6 שעות? שאלה בקו ההלכה, ישאלו את כבודו, מה יענה? לא, על ה... על התפשיל, טוב, אבל מעיקר הדין, לא, יש גם פשוט דבריך יאיר, יש עוד כמה אחרונים שדעתם לא צריך 6 שעות, בזהה, יש שוט רב פעלים, בזהה לא צריך 6 שעות, לכן, אם היה, שמתי בתנור מגש אורז, מגש תפוח אדמה, ואכלתי רק, ומגש של עופות, ואכלתי רק מהפר, והם לא התבשלו יחד, חוממו יחד, בתנור סגור, יש זהה, יש זהה. זהה לא גורם לי המתנה של 6 שעות. זהה לא צריך 6 שעות, ולכן גם בעניין הזה לא צריך 6 שעות, וזה בסדר גמור. יש... יש בעיה בקוסקוס של ביסול יפו או לא?
הפשטות שכן, ואני אגיד לך למה, הקוסקוס במפעל עובר בישול, לאחר מכן הוא מיובש, ברמה שאי אפשר לאכול אותו. אלא אם כן תבשל אותו, נוחמול אומרים ביידיש, תבשל אותו עוד הפעם. אז איך אני מתייחס לזה? יש שוט אבקת רוחל, הבית יוסף, השכונור, יש לו שוט. ושם הוא רוצה לטעון שאם זה כבר עבר, שם הוא מדבר על מקרה הפוך, אבל בתכלס, היום, מה שהפוסקים נוקטים, היות וכרגע זה לא ראוי לאכילה, הנה, אז אין בעיה שבישהו לגויים. אם עכשיו מישהו מבשל אותו זה יהודי, זה בסדר גמור. אני יודע שיש מחמירים בזה, להלכה זה בסדר. יהיה איזה כולל בדרום, בנתיבות, בגלל שאני מגיע לשם לעתים, הם קיבלו, יודע מאיזה חברה, מלא כנוכיות, כמו פסטות. פסטות, חתם סופר, מגיע מטורקיה. ישו הרבנות הראשית לישראל. ומסכנים התקשרו אחד אחרי השני, מה הדין ומה הדין. אישוע הרבנות הראשית לישראל שמופיע על מוצרים זה לא כשרות. מה זה? זה אישור. מה זה אישור? שיש כזה כשרות, שיש כזה בדץ, או בחול או בארץ. אתם מבינים? אתה תראה חתם סופר עם אישוע הרבנות הראשית. מה הם מאשרים? שיש כזה כשרות. איזה כשרות? חתם סופר, בית יוסף, חוץ ל... לא משנה. אבל... הם עומדים עם אותם בדצים לא להכניס לארץ איסור חדש. ולכן אתה תראה את זה על זה כתוב, ללא חשש חדש. שלא יהיה חדש. למה? זה באמת תודות כבר, זמנו, שהרבנים הראשיים הקודמים עמדו על זה שאין בעיה. יהיה אישור, אבל ללא חשש חדש, זה הרבנות הראשית עומדת על זה. ולכן, אם אני מוצא את הפסטות האלה, יש לי דבר אחד לחשוש, איסור חדש אין בו. מה אני יכול לחשוש? לבישולי גויים. בישולי גויים. פסטה עולה על שולחן מלאכים או לא? לכאורה, תגידו לי, כן. למה כן? כי היום במסעדות החלביות יש פסטות מוקרמות, איך זה נקרא? בתי מלון, בארוחות בוקר. אז זה כן עולה על שולחן מלאכים. מצד שני, פסטה, אתה לא תאכל בליל שבת. כן? זה מאכל זול, קצת נקרא לזה. אני לא יודע איך להתייחס לזה. בואו נצא מנקודת הנחה שיש בזה בישולי גויים. האם זה נקרא בישול גויים? במפעל בישלו את זה, אבל עכשיו הפסטה ראויה למאכל, מה פתאום? היא יבשה כמו קרש. שמים עליה המילנים, כל מיני חומרי מטפיק ששומרים עליו, מייבשים אותו, וזהו זה. עכשיו, בפסח יש לי בעיה גדולה איתו, קודם כל כי הוא חמץ גמור, אבל עם כל המילנים האלה ומייצבים, יש לי בעיה בפסח. אבל לא משנה, נחזור לענייננו. ברגע שעכשיו אני הקלתי לאותם אברכים, ולמה? מרן השולחן ערוך פוסק ספק בישולי גויים מותר. מרן מפורש, ספק בישולי גויים מותר. כאן זה כבר התבשל, ועכשיו זה לא ראוי למאכל, אז אפשר, הבישול הראשון התבטל כביכול, וזה אפשר להקל כדעת הפוסקים האלה, וזה ספק, אולי בכל זאת החתם סופר, אם כי אני לא מאמין, השם יסלח לי, הם החמירו שלא יהיה בישולי גויים. אני אומר שוב, אני לא יודע, אני בדיוק עכשיו מתעסק כבר יומיים, אני הולך לדבר על זה בעזרת השם במוסייף ביום חמישי, על כשרות דגי טונה. אז כולם אומרים, בישולי גויים, לא בישולי גויים, מה פתאום? יש המון מפעלים ששם זה כיתור, כיתור מחלוקת, חמובדיה אומר שזה בכלל לא בישולי גויים בכיתור. אין לי בעיה של בישולי גויים בטונה, כמעט ולא, טונה, אדם, אתה תכבד, אם יבוא אליך ראש ישיבה של מיר, אתה תיתן לו, תכבד אותו על קופסת שימורים של טונה, ודאי שלא, זה הערבים שיושבים בבוקר על השקית, אוכלים את זה. אז מה? אבל הטונה לכשל עצמו, אם טונה לכשל עצמו, אני אשים עליו מלח, שמן, ויקבוש אותו, ראוי לאכל חי. אז אני לא בטוח שיש בו בישולי גויים. מה? מחוץ לקופסה. בתנורים. מה זה הכיתור? איפה הכיתור? לא, זה תנור... צדיק שלי. אתה רוצה? אני אעשה לך בסיור. זה באקוודור נמצא. אתה לוקח את הדג טונה, הוא ענק. ענק הוא דג טורף. הדג טונה, כל הדגי טונה תיאורים. מי שיגיד לכם דג, סוג דגי טונה תמיים, זה לא נכון, הוא לא מבין מה שהוא אומר. כל הטונה תיאורים. אלא מה? ושמים אותו ענקים בעגלות, על הגסטרונומים, מכניסים אותו לתנורים. התנור עצמו הוא כיתור,
הוא מוציא עדים, הוא לא מבשל, זה לא כמו תנור שאתם מכירים. זה תנור עם כיתור. אז לכאורה אין לי בישולי גויים בכלל, מכמה וכמה צדדים להקל. אבל אני יודע שבדץ בית יוסף עשו על זה שופינג, שהם רוצים בישולי גויים, בישולי גויים, כדי שתקנה בית יוסף. היום דיברתי ארוכות עם הרב רובין של הקשרות על זה. אמרתי לו, הרב, עזוב בישולי גויים, עזוב אותי, שם הדגים טמאים. יש לי בעיה אחת, אחרי כל הסקר שעשינו, שיש הפלגה באונייה, הבטן האונייה מכילה 2-3 טון של דגי טונה, זה נכנס בסיפון, בבטן האונייה, ושם זה נמצא בתוך מים קרים מינוס, ושמים שם המון מלח, כי אחר כך כל הדגים יהיו גוש אחד של קרח, אז שמים מלח, אבל זה נכבש עם דגים טמאים, הרי מהים, נכון שעלו הטונה, ברובו טונה, אבל יש לך פה דגים טמאים, מה אתה עושה עם זה? עזוב, אבל נכנס לך שם מלא, לא חסר בים, יש רק טונה, באוקיינוס, מלא דגים, ועולים גם דגים טמאים, מים כבוש כמבושל, 24 שעות, הפלגה היא חודש, תראו, הרב תתרץ לי את זה. הוא אומר לי, הרב פרחסי, מחכה לימונית למטה. אמרתי לו, הרב, אני יודע, אני מבקש. הוא אומר לי, תבוא אליי. אמרתי לו, לא, אני עכשיו חייב תשובה. בדיוק סיימתי לכתוב את זה. איך אתה פותר? הוא אומר, תראה, אנחנו לוקחים אוניות קטנות יותר. קטנות שמכילים סתם טון, טון של טונה. הרי הטונות הם הולכים בלהקות, בלהקות. יש הליקופטר אפילו שמכוון את הרב חובל. איפה ימינה, שמאלה, הם רואים את הלהקות של ה... יש היום אינפרה שמזהה איפה הם נמצאים, ואז רובם טונה. קיצור, אתה תופס רוב טונה. ודאי. לא, זה כבוש כמבושל, במי מלח. פי 60? אז יש בדץ אחד שאומרים פי 60? נכון, פי 60. יש, הרב לנדו דחה את זה. בקיצור, זה הבעיה, שאף אחד לא יספר לכם, בישולי גויים, לא בישולי גויים, תעזבו את זה, זה הבעיה. אבל אם יקפיאו את זה, לא יהיה בעיה, לא? אם זה כפו. תראה, אגב, זה לא בריא. זה כפו, חוזר, מפשירים, ועוד הפעם, זה כפו, נכון? מגיע למפעל, מפשירים את זה, מכניסים לתנורים. מה עושים עם זה? מקפיאים את זה, שולחים לארץ, פה בארץ, אחרי ניקיון. פה בארץ, הם... מפרקים את זה, ושוב זה מופשר. זה כאילו כפור מופשר, כפור מופשר, אלה שמפחדים על זה, יש כאלה שלא אוהבים לאכול מה שהופשר והוקפה, שימורי טונה עדיף שלא תיגע. אם אתה מפחד, עדיף שלא תיגע. אחרי שהפשירו אותו. אחרי שהוא עבר בישול באקוודור והפשירו אותו. אבל תעזוב עכשיו, זה לא הנושא שלנו. בכל אופן, רק אני רוצה לומר, טוב, לא נגיד מה שאנחנו רוצים. בכל אופן... אבל אני הייתי לפי הסיפור, אני לא... יש, אני יודע. הרב רובין אומר לי, אני הייתי על הסיפור. הוא אומר, אני לא אגיד לך שאנחנו מוצאים את כל הטמאים, אבל כן, כמעט. יש עוד בעיה של כבוש, לפעמים בתוך הטלטון עצמו יש לה כבוש. דיברתי עם העוזר של הרב מחפוד, הוא אומר לי, לא, הוא אומר לי, אנחנו שמים, דואגים, שבבטן של הסיפון יהיו, הרי אתה לא יכול, אחרת זה יתקלקל, שיהיו גושי קרח. גושי קרח, יש פתחי תשובה בסמכתת, האם יש בזה כבוש כמבושל? בלוקים של קרח, מה? סליחה, לא שמעתי אותה. כן? אז זה יש טענה כזאת. העדה החרדית, לא יודע איך הם פותרים את זה. לא, אני אמרתי, יש פה שתי בעיות של כבוש. גם הדגים הטמאים שבין הטהורים, וגם הדגים הטהורים בולעים דגים טמאים. לא, אז אין לי בעיה, למה? הרי הוא טורף, הדג טונה. פשוט פותחים לו את הבטן, מנקים אותו כולו. ודאי, אחרי 24 שעות? ודאי. אז זה כבוש? לא, כל עוד שזה בבטן, הייתי אומר, זה בלוע. לא יודע, זה בלוע. על זה לא חשבתי, אבל... התחדש לי, דיברתי עם אחד מהרבנים ב-OU, הוא אומר לי, מה, אתה יודע שסטארקיסט, שכולם, סטארקיסט, זה מפעל של גם דגים טמאים. יש להם מחלקה לטונה. אבל יא חביבי, מי מפקח, מי עומד, מי בודק, מי רואה, מי מכשיר את השאלה אם צריך להכשיר. יש מפעלים שזה רק טונה, אז זה יותר קל. אבל יש מפעלים שהיום המון חברות, ויליגר, פוסידון, סטארקיסט וכל אלה. לכן זה לא פשוט. טוב,
נעזור עכשיו, בואו נסכם את הנושא שלנו. אמרנו, אדם שאכל בשר, לא משנה בשר בהמה, בשר עוף, צריך להמתין 6 שעות. גם בני אשכנז החמירו בדבר הזה, שאני אומר 6 שעות זה כל בן מגיל 13 ויום אחד, בר מצווה, כל בת מגיל 12 ויום אחד, בת מצווה, גם נשים צריכים להמתין. אדם שהוא חולה, קשיש, מבוגר, זקן, יכול כיוצא בזה, בוודאי שיכולים להקל כעבור שעה בלבד, גם קטנים אמרנו, שעה אחת בלבד. אמרנו שאנחנו מדברים על בשר, גם תפשיל של בשר, התבשל ביחד, גם כן ההמתנה שלו, המנהג להמתין 6 שעות, ולא די בשעה אחת בלבד. דיברנו על אם אדם אכל חלבי, והוא רוצה לאכול בשרי, כמה זמן צריך להמתין, אמרנו, בגבינה, לפי הספרדים, אין עניין של המתנה. הרב בן ציון אומר, כמדומני, חצי שעה, שעה, יש כזה כף החיים, תשטוף ידיים, תשתה משהו, תאכל משהו ואז. אבל לדעת בני אשכנז, בגבינה קשה, נהגו להמתין 6 שעות. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם, נשמע ונלבשה בשורות טובות, נזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן. בכבוד כבוד הרב. ככה, יש פרי חדש כזה. יש פרי חדש. ככה יש מי שתכף.